שנה פעילה. עולה. כתבה ריקי וקן. שנה פעילה. מה פעילה? שנה פעילה. עולה לה. השנה יהיה פעיל. לפסגת האר, אפיל. ועם הקפל אישה, מקור, עוף על גב ציפור, השנה אפשיר את הקור. אשכב על ענני נוצה רכים, ויהיה מאוד נעים. ואם מרגיש מעט לבד, אקרא לכם, בואו, יהיה נחמד. שנה פעילה, מה פעילה? שנה פעילה, עולה לה. אם תרצו, יד ביד. אם תרצו, תגיעו לבד.